אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת המתוקים והיקרים מן הקואליציה ומן האופוזיציה, אני מבקש מכם, חברי, להקשיב לדברים שאני רוצה לומר, למרות שיהיה בהם מעט גם ביקורת על חלקכם, שחברים ויקרים לי מאוד. בשבוע שעבר היינו עדים למשהו שבעיני הוא סכנה גדולה מאוד לדמוקרטיה הישראלית. סכנה גדולה מאוד לדמוקרטיה הישראלית. כולנו שמענו את דבריו של הרב לוינשטיין, ונמתחו עליו ביקורת. מוריי ורבותיי, אני רוצה לומר שיש פה לחלק בין הסגנון לבין התוכן. אני לא אהבתי את הסגנון, לא סוד, נדמה לי שכולנו צריכים לדעת לכבד אחד את השני, גם אם מישהו מתנהג בהתנהגות שלא מוצאת חן בעיניי. אבל הסכנה הגדולה היא כאשר בשנת 2016 יש אנשים במדינת ישראל שאסור להם לחשוב. מותר במדינת ישראל לחשוב שמצעד גאווה הוא דבר פסול ולא להיות אשם ברצח שירה בנקי זיכרונה לברכה. מותר לחשוב שחיים של הומוסקסואלים הם טעות ואף על פי כן לכבד את זה. לצערי יש משטרת מחשבות שהשתלטה פה, שכל מי שאיננו חושב לפי הקו, כל מי שלא מיישר קו, אגב אני רוצה לומר אותו דבר, אנחנו זוכרים, מותר לחשוב שמי שמנשק מזוזות הוא עושה דבר מוזר, אבל הבעיה של גרבוז היה שהוא ביזה אותם. ואם אנחנו לא נדע להבדיל בין הסגנון לבין התוכן ויהיה פה השתלטות של קו מחשבה אחיד, זוהי סכנה גדולה מאוד לדמוקרטיה הישראלית. תודה רבה. תודה רבה.